לאור המצב בארץ, נאמר איזה דבר שהוא קשור לעניין. אתם יודעים, הוריי ורבותיי, שבזמן החורבן, בזמן החורבן בית ראשון, זה היה השברון הכי גדול של עם ישראל. כי עם ישראל היו במצב של מלכות, מלכות שלמה, עם ישראל היו במצב של עם רם בגויים, היו שולטים באומות, היו ממש במצב מאוד מרומם לפני החורבן, בבית ראשון. בית ראשון זה הבית שבנה שלמה המלך. ולכן כשנחרב בית המקדש ועם ישראל גלה, השברון היה גדול. השברון היה עצום, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. לא רק מבחינה רוחנית, מבחינת המלכות של ישראל, מבחינת המצב של ישראל, אבל ההרס והחורבן, ההרג, הטבח, אז אלה שנשרפו ונעקדו על קידוש השם, שחטו ושפכו דמם כמים סביבות ירושלים. מה עידך ומה אדמה לך, הבת ירושלים? גדול קיים שברך, מי ירפא לך? כך אומר הנביא. מה עידך ומה אדמה לך, הבת ירושלים? היה חורבן נורא. ועל זה אמרו רבותינו מסכת גיטין, שהיו מרטשים עוללים, מפתחים את הגולגולות שלהם על הסלעים. איזו התאכזרות שהייתה לגויים לעם ישראל באותה זמן. והמצב של עם ישראל היה נורא והיום. היו שבורים בגופם ונפשם, שארית הפלטה אלה שנשארו. כמו שדוד המלך גם כן מתאר, מזמור לאסף, באו גויים בנחלתך, תלמאו את חג חודשך. שמו את ירושלים לעיים, נתנו את נבלת עבדיך, מאכל לעוף השמיים, בשר חסידיך לחייתו ארץ. שפיכו דמם כמים, סביבו את ירושלים ואין קובר. היינו חרפה לשכנינו, לעג וקלס לסביבותינו. ודוד המלך אומר בענערות בבל, בת בבל השדודה אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו, אשרי שיוחז וניפץ את עולליך אל הסלע, שזה מה שעשו לעם ישראל. היה אכזריות נוראית. לכן, עם ישראל היו בטוחים שהקדוש ברוך הוא עזב אותם לגמרי, זרק אותם, ואין לו עסק ולא עניין בהם יותר. התעלם מהם לחלוטין. ככה היה הרגשה של עם ישראל. לכן אומר הזוהר הקדוש, יחזקאל הנביא קיבל נבואה בבבל, כשבאו לבבל, ואני על נהר כבר, לפתוחה השמיים והראה מראות אלוקים. מראות יחזקאל הידועים, מה שראה יחזקאל בנבוזי בנבואותיו, במראותיו, שראה לו הקדוש ברוך הוא כל מחנה שכינה במרום, ומתאר את זה בנבואה שלו, זה היה בבבל. שואל הזוהר הקדוש, בבבל למה? הלא אין נבואה חוץ לארץ. ועוד כזאת נבואה, וכאלה סודות גילה לו, ועוד הולך רכיל, מגלה סוד. מה פתאום הוא מגלה את הסודות האלה? כותב אותם בספר ומגלה אותם לישראל. אלא אומר הזוהר, שהקדוש ברוך הוא בא אליו בהוראת שעה לנביא יחזקאל. ואמר לו, הולך לישראל, ותאמר להם, תראו שהשכינה באה איתכם לפה. כל הדרך הזאת, מה שעברתם, כל ההתעללות הזאת, במחנה הרשע, לא נתן להם לבכות בדרך. אמר לו נבוזראדן, אם הם יבכו בדרך, אתה לא תצליח להביא אותם לבבל. מי שהיה בוכה, היו שוברים לו את הידיים, את הרגליים, היו הורגים אותו. אסור לבכות, לא תבכו. עד שבאו לבבל, על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו. אבל קודם לכן לא יכלו לבכות. איזה מצב שלבכות לא יכלו. על החורבן, על ההרג, על הטבח, על אלה שנשרפו ונעקדו ונטבחו, והורידו להם את הראשים, ערפו את ראשיהם. שום דבר, לא יכלו לבכות עליהם אפילו. ואיך הוליכו אותם, כמו שהנביא מתאר, כמו שירמיה מתאר? שלשלאות של ברזל, מידיהם כבולות מאחריהם, עול של ברזל על צווארם. איזה מצב, הלכו. והיה רעב, והיה צמא, 3 שנים בירושלים היה מצור. איזה מצב. טובים חללי חרב ונפוחי רעב. אלה שמתו בחרב, מתו מיד. אלה שהיו נפוחי רעב, סבלו רעב וצמא. מצב קשה מאוד היה לעם ישראל. לכן, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, לך תאמר להם לישראל שאני נמצא איתם. בא הנביא לישראל, אומר להם, הקדוש ברוך הוא נמצא איתכם בכל הצרות האלה. אמרו לו, איך יכול להיות? לא מאמינים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא מאמינים? נפתחו השמיים והראה מראות אלוקים. תראה להם מה אתה רואה. תראה להם איך כל מחנה שכינה עם מלאכי השרת,
כולם נמצאים פה בבבל. לכן היה צריך יחזקאל, היה צריך תשוכו להראות לו את זה, והיה צריך יחזקאל לגלות את זה לישראל. רבותינו אומרים, מסכת, מסכת יומה, בדף נ"ד, מה אומרת, כשנכנסו האויבים להיכל, מצאו את הקרובים שהיו על גבי הארון, שהיו מעורים זה בזה. מעורים, הגמרא אומרת, כמו איש ואישה. וזה דבר נדיר, זה היה ברגלים, היו מראים להם שהיו הקרובים מעורים, זה מראה שחיבת השם לעם ישראל היא גדולה מאוד. אלא אתם יודעים, הקרובים עשויים זהב, מקשה אחת, לא זזים, זה לא דבר שזז. והגמרא מסכת בבא בתרא בדף צדיק ט' אומרת, שכאשר ישראל עושים רצונו של מקום, ופניהם איש אל אחיו. כאשר אין עושים רצונו של מקום, פניהם אל ההיכל. אז עושים רצונו של מקום, זה פניהם איש אל אחיו, זה לא מעורים. מעורים זה דרגה הרבה יותר מעושים רצונו. זה ממש דבקות, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם. אז איך יכול להיות שבזמן החורבן, כשהחריבו את בית המקדש, נכנסו להיכל, מצאו את הקרובים מעורים זה בזה. זה נגד השכל. באותה שעה מעורים, באותה שעה צריכים להיות הכי פרודים שאפשר. אלא גם פה הקדוש ברוך הוא בא להראות נחמה לישראל. אף על פי שאתם רואים את ההרס ואת החורבן ואת ההרג ואת הטבח, עם כל זאת ידעו לכם, לא עזבתי אתכם. לא עזבתי אתכם ואני לא אעזוב אתכם לעולם. והראה להם איך עדיין חיבתו אלינו, שהם נמצאו הקרובים מעורים זה בזה. אפשר אולי לומר בדרך אפשר, אנחנו לא יכולים להבין נסתרות דרכי ההנהגה של השם יתברך, אבל המאורעות הנוראים האלו, הטבח הנורא, ההתעללויות הנוראות, האכזריות, הברבריות של החמאס נגד עם ישראל בשמיני עצרת שחל בשבת, אלו אתם יודעים שלפי הסוד, גם הגמרא אומרת, גם הזוהר אומר, יום שמיני עצרת זה היום המיוחד ביותר. הגמרא מסכת סוכה, דף נ"ה אומרת, שמיני עצרת זה הקדוש ברוך הוא אומר לישראל, מלך שאומר לו אבו, תעשה לי סעודה קטנה, אני ואתה, כדי שאהנה ממך. ככה הקדוש ברוך הוא מתייחס לעם ישראל. אחרי המשתה של שבעת הימים, שהזמין לכל השרים וכל המלכויות, שלח את כולם, אמר לו, עכשיו רק אני ואתה. כלומר, מצב של ייחודיות בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, ייחודיות בקשר. רק עם ישראל והקדוש ברוך הוא נשארים בשמיני עצרת, זה הגמרא אומרת. הזוהר הקדוש אומר, שמו לו תחת לראשי, זה ראש השנה ויום הכיפורים. במילות חבקני, זה חג הסוכות. כי שקני מנשיקות פיהו, זה הושענא רבה. שמיני עצרת, עצרת יהיה לכם, שזה כבר ממש מצב של ייחוד. ממש כאילו החתן והכלה נכנסים לחדר. ממש, תחת החופה. זה החופה השלמה. מצב של קרבת אלוקים הכי גדולה זה שמיני עצרת. אז איך ייתכן? ביום כזה שהוא הקרבה הכי גדולה, שהקדוש ברוך הוא מראה את החיבה שלו הכי הרבה לישראל, יותר מיום הכיפורים, ביום הזה יקרה אסון כזה גדול. ודאי שהקדוש ברוך הוא גם כן נותן לנו רמז. ודאי לא יכולים להסביר דרכי השם. מה שקרה זה מעל השגת אנוש מה שקרה כאן. אבל הקדוש ברוך הוא מראה לנו רמז אחד קטן. לא עזבתי אתכם. תדעו לכם, תראו שזה קרה ביום הזה. שהיום הזה זה בחינת מעורים זה בזה. זה הקירובים שהיו מעורים. תראו באותו בחורבן הקרובים מעורים זה בזה להראות שלא עזבתי אתכם. גם עכשיו שזה קרה ביום הזה להראות שלא עזבתי אתכם. עדיין אני איתכם, עדיין אני אוהב אתכם. למרות כל הצער והכאב. ותראו שלפני כן, לפני המאורע הקשה הזה, היה פילוג קשה. איזה צער היה לראות את הפילוג הזה, את המחלוקת. איך כאב הלב לראות את המחלוקת. היינו בוכים על המחלוקת הזאת. על הצער, על השנאה, על ההסתה. כמה בכינו על זה, כמה הצטערנו מזה. ועכשיו עם ישראל מאוחד, עם ישראל חוזרים להיות עם ישראל, עם אחד. בני איש אחד אנחנו. רבותינו אומרים שנכנסו הגויים להיכל, מיד חזרו ישראל בתשובה. לפעמים זה מה שצריך. נכנסו גויים להיכל. לפני שנכנסו הגויים להיכל, עוד לא חזרו בתשובה. נכנסו הגויים להיכל, חזרו בתשובה. זה אחד הטעמים למה קרובים מעורים זה בזה. מיד חזרו בתשובה. עכשיו עם ישראל ממש
איזה סניגוריה יש בשמיים על עם ישראל, איזה מדת הרחמים מעוררים בשמיים, עם ישראל הקדושים והאהובים, מראים אהבה אחד לשני, מראים חיבה אחד לשני, מראים יחס טוב אחד לשני, תומכים אחד בשני, כולם בלב אחד, באיש אחד, כאיש אחד בלב אחד, כולם עומדים ממש כתף אל כתף, שכם אל שכם, מאוחדים ברוח, בנפש, בגוף, לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לעשות, להשמיד את האויבים שלנו. הבא להורגך, השכם להורגו. ושלא יטעו העולם לחשוב שיש חפים מפשע. זה כמו נחש ארסי קטן. תגיד, עכשיו הוא קטן, אתה הרוג אותו. אבל הוא יגדל, הוא יהרוג אנשים, זה נחש. אין חפים מפשע. מגדלים אותם שם, זה מקום שכולו מגדל לשנאת ישראל, לחמאס. מגדלים לשנאת ישראל ולהרג יהודים ובאכזריות. זה מה שיש, זה לא משהו אחר. אז לכן, האסון שפקד את עם ישראל הוא נורא. אבל תראו שאחרי האסון קרתה גם ישועה. לא מדבר כבר על הניסים והנפלאות שקרו בתוך האסון הזה. מעשי הגבורה הגדולים שמתגלים, כמה החיילים שלנו ואנשי הביטחון והתושבים, עם ישראל, נלחמו בחירוף נפש להציל את אחיהם, להציל את חבריהם, להציל את המשפחות. ואם לא היו נלחמים, מי יודע עד היכן היו הדברים מגיעים. והקדוש ברוך הוא גם כן הראה כאלה שבחו והתחננו, התפרסם סיפור, אחד בחה והתחנן, תציל אותי ואני אשמור שבת, וניצל. כדורים שרקו לו מימין ומשמאל, ואלה היו מתרוצצים, המחבלים ההורים האלה, מדלגים עליו ולא פוגעים בו. ניצל. מראה הקדוש ברוך הוא, תראו שיד השם נמצאת בכל מקום. אבל לא רק על זה, תראו איך שעכשיו הישועה הזאת, שעם ישראל כולם ביחד. יש אהבת ישראל עכשיו. ועם ישראל מקבלים עליהם מצוות, מקבלים עליהם שבת וציצית, והחיילים מקבלים עליהם מצוות. יש ישועה גדולה עכשיו, יש סניגוריה גדולה על עם ישראל. וממילא גם כל העולם כולו מתאחד לטובת ישראל, לתמוך בישראל. כי אנחנו רואים, לפעמים יש זעזוע גדול, הקדוש ברוך הוא עושה את זה, דבר שהוא זעזוע נורא, אבל אחריו יש ישועה גדולה. זה כמו החושך הגדול שלפני האור שבא, כן? בוצינה דקרדינותה. יש זמן של הלילה, אז החושך הכי גדול, איילת השחר. מה זה איילת השחר? לפני שהאור מאיר, אז החושך הכי גדול. זה קרה בשואה, ומיד לאחר השואה הייתה ישועה לעם ישראל. עכשיו קרתה השואה הזאת, שהיא שואה לא פחות משואה, מה שקרה עכשיו. אלפים שנהרגו, השם מרחם באיזה צורה, באיזה התעללות, באיזה אכזריות, ואלה שנתונים בצרה או בשביעה, שהם מצבם חמור הרבה יותר מאלה שנהרגו, שהם הרי ידועים לשמצה באכזריות שלהם. אז אם כן, הקדוש ברוך הוא מתמלא עליהם ברחמים, ויוציא אותם ממאסרם, יוציאם מחושך וצל מוות, ומוסרותיהם ינתק. הקדוש ברוך הוא יוציא אותם, יפדה אותם מבית שביעם לחירות עולמים, וישיב אותם לבתיהם לחיים טובים ולשלום. והחיילים שלנו, הקדוש ברוך הוא ישמור עליהם ויגן עליהם, ויתן להם כוחות הגוף וכוחות הנפש, ותעשינה ידיהם תושייה להכות באויבינו, כמו שאמר דוד המלך, ארדוף אויבי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. הם חציהם ולא יכילו קום. ככה הקדוש ברוך הוא ייתן בידינו כוח להשמיד את האויבים האלו, להכחיד אותם מן העולם. ותזכרו עוד דבר אחד, שעם ישראל צריך הרבה זכויות עכשיו, והזכויות בעיקר זה ברוחניות. זה תורה ותפילה ומעשים טובים. כמו שדוד המלך אומר, עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים, אומרת הגמרא מסכת מכות דף י', מפני מה עומדות רגלינו במלחמה, אומר דוד המלך, ואתם יודעים, מלחמה של אותם הימים, היא הייתה בידיים וברגליים, עומדים על הרגליים ונלחמים, בחנית, במגן, על סוסים, על רגלי, ככה היו נלחמים, עם שריון, ככה היו נלחמים. כמה אדם יכול להילחם? תיקח היום, תיתן לגיבור הכי גדול, תן לו חרב ביד אחת, ואיזה חרבות כבדים היו להם. תן לו חרב ביד אחת, ותן לו מגן ביד אחת, ותגיד לו, רק תעשה תנועה של תקיפה והגנה. נראה כמה דקות, כמה זמן הוא יכול לעמוד ככה. אנשים, אין להם כוחות היום. ודוד המלך אומר, שעות רבות היו עומדים, לפעמים אני מבקש דבר, בונו של עולם, אל תיתן לשמש לשקוע, תן לי להשיג אותם. מאיפה הכוחות האלה? אומר דוד המלך, אתה רוצה לדעת מאיפה? עמדות היו רגלינו במלחמה, בזכות שערי ירושלים שיושבים ועסקים בהם בתורה. אומר הזוהר הקדוש, שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. מפני מה זבולון מנצח במלחמה? זבולון זה בחינת צהל, אלה שיוצאים למלחמה. מפני מה יוצאים למלחמה ומנצחים? בזכות יששכר שיושב בעלי תורה.
התורה הקדושה שלומדים היא זו שנותנת את הכוח הרוחני לעם ישראל. עם ישראל הוא עם סגולה. הכוח של עם ישראל הוא כוח סגולי. הוא לא רק כוח גשמי. תולעת יעקב כוחה בפה. אנחנו, הכוח שלנו זה רוחניות. התורה היא זו שנותנת לנו את הכוח. לכן, אלה שיושבים ועסקים בתורה עכשיו, הם אלה שנותנים את הכוח לעם ישראל. והתפילות שבכל העולם מתפללים, אין יהודים שלא מתפללים, בכל מקום, מקום מתפללים, בוכים להשם ברך. פה אצלנו כמה פעמים כבר עשו סליחות, ואבינו מלכנו שומרים בכל יום בתפילות, ואנשים בוכים בתפילות, מתפללים וזועקים להשם ברך, שרחם על עמו ישראל. אין ספק שזה עושה רושם גדול בשמיים. האיחוד הזה, האחדות שבעם ישראל, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מן השלום. שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם מברך את עמו בשלום. בשעה שהייתה שלום, ויחן שם ישראל כנגד ההר, אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו חנו כאן בלב אחד כאיש אחד, עכשיו אני נותן תורה. נתן תורה לישראל כשהייתה אחדות בישראל. והיא בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל. מתי בישורון מלך? מתי הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על ישראל, מלך זה מלכו של העולם. מתי הקדוש ברוך הוא מלך על ישראל? יחד שבטי ישראל. כשעם ישראל ביחד, הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על ישראל. אז נחזק את האחדות הזאת, ונוסיף אהבת חינם זה לזה, ונשמור על האהבה הזאת שלא תפקע, גם אחרי המלחמה, להמשיך לאהוב אחד את השני, להמשיך לכבד אחד את השני, גם אם שונים בדעות ובתפיסת עולם, לכבד ולאהוב אחד את השני, ולעזור, איש את אחיו יעזורו, איש את רעהו יעזור, לאחיו יאמר חזק, לחזק אחד את השני, ולהוסיף תפילות ותורה ומעשים טובים, והקדוש ברוך הוא ישוב, ירחמנו, יחיש ויגאלנו, יגאלנו שנית, ישמענו ברחמיו, לעיני כל חי לאמור, הגאלתי אתכם, אחרית כראשית, להיות לכם לאלוהים, אני השם אלוהיכם, בימינו בימיכם, תבשע יהודה, וישראל ישכון לבטח, וישראל עושה חיל, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום, ואלוהים נעשה חיל, והוא יבוס צרינו. הקדוש ברוך הוא יכניע את האויבים שלנו, ישמיד אותם, יחרית אויבינו ושונאינו וכל הקמים עלינו לרעה, ויזכה אותנו לגאולה השלמה. שלח לנו משיח צדקנו, מלך בן דוד, שלח אותו במהרה, ויזכה אותנו להיבנה מקדש במהרה בימינו, אמן ואמן. בחמי הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.